טוב בוקר טוב אנחנו פרשת תולדות כשהתורה בוחרת לתאר את שני הילדים יעקב ועשו היא מתארת את עשו בתואר של איש יודע ציד איש שדה ואת יעקב איש תם יושב אוהלים התרגום בתרגום יונתן מובא מה זה איש שדה, אומר לך התרגום יונתן, גבר נחשירחן. עוד מעט ננסה להבין מה זה נחשירחן. על יעקב כתוב, הוא משמש בבית מדרשה, דאבר, טבע אולפן אול מן קדם השם. זאת אומרת, התרגום יונתן, את עשיו נותן לו תואר של נחשירחן וליעקב הוא נותן תואר של טבע אולפן. עכשיו צריך לברר מה מסתתר מאחורי המילים האלה. נחשירחן, אנחנו מקבלים את הפירוש ברש"י. רש"י על המילים איש שדה כותב כמשמעו. מה זה כמשמעו? אומר לך רש"י, אדם בטל. זה נחשירחן. נחשיכן זה אדם בטל. לעומת זאת, מה זה טבע אולפן? טבע אולפן אנחנו מוצאים בספר שמות, כתוב בפסוק, ומשה ייקח את האוהל ונטע לו מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה, וקרא לו אוהל מועד, והיה כל מבקש השם יצא אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. מה זה מבקש השם? אומר לך תרגום אונקלוס במקום שם תבע אולפן מן קדם השם אז אם אנחנו מתרגמים את, שני המילים האלה, את שתי המילים האלה נחשיחן שווה אדם בטל תבע אולפן שווה מבקש השם שואל רב ירוחם הרי עשיו מעבר לאדם בטל היה אפשר לתת לו את הרבה יותר הוא היה רוצח, הוא היה אנס, איזה עוד היה לו, כל מיני, היה עובד, <קיסט> <קיסט> לא עובד השם, אלא מה? עובד עבודה זרה. <קיסט> הוא היה איש צייד. גם. <קיסט> מה, מה זה, למה לקחת דווקא את האדם בטל ולא תיארת אותו בתיאורים שלכאורה הרבה יותר שייכים לו, הם הרבה יותר חמורים. למה נתת לו הקלה בעונש? ואצל יעקב אבינו? מבקש השם, האמת שמבקש השם זה באמת חתיכת תיאור. אז בואו נתמקד באמת בשאלה על עשו הרשע. תודה רבה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כדי להבין את זה, תסתכלו, אני אומר לכם, אין לכם דפים. מה, זה תקרא בתרגום אונקולוס איזה פסוק אתה. פרק ל"ג, פסוק ז' בשמות. כן, בסדר, אבל בתרגום יונתן מפרש תבע אולפן. בתרגום יונתן מפרש תו האולפן. אנחנו ניגע בנקודה וממנה נמשיך להתגלגל. אומר רבי ירוחם יסוד מאוד מאוד חשוב. אומר רבי ירוחם, כשאתה מדבר איתי על רצח, על אונס, על עבודה זרה ועוד כל מיני מרין בישין, אתה כבר מדבר על התוצאות, על המעשים של האדם. כשאני אומר לך אדם בטל, אני מדבר איתך על, על מה שהביא לכל התוצרות, על השורש של כל הדברים. שהרי הבטלה מביאה לידי שימום. השעמום מביא לידי חטא, החטא מביא לידי גילוי עריות, גילוי עריות מביא לידי עבודה זרה. באה התורה ואומרת, אני אתן לך את היסוד שממנו יצא הכל. אצל עשו היסוד היה בטלה, ואצל יעקב אבינו היסוד היה מבקש השם. ולכן יעקב הגיע לאן שהוא הגיע, ועשו הגיע למקום ההפוך בדיוק. ואנחנו נתמקד ביסוד הזה של הבטלה לעומת העמל. אחד, אנחנו יודעים שאחד מהדברים שמזבח מזיל דמעות זה לפרק זוגיות. על הדבר הזה מזילים דמעות. באה הגמרא בכתובות ואומר לך רשב"ג, אף המדיר את אשתו מלעשות מלאכה יוציא וייתן כתובה שהבטלה מביאה לידי שיעמום רש"י מפרש שיעמום שיגעון אומרים אומר לך רשב"ג תדע לך אם בא לדיר את אשתו ממלאכה נגמר הסיפור תפרק את החבילה אין טעם להמשיך למה אין טעם להמשיך? כי כשאתה שם אדם בתוך משבצת של בטלה, תדע לך שהוא נכנס למצב של פיקוח נפש רוחני אמיתי. עכשיו המצב שלו הוא מדרון חלקלק והוא נופל לתהום. באה התורה ואומרת בלית ברירה, באים חכמים, בא רשב"ג ואומר בלית ברירה צריך לפרק את החבילה כדי להציל את הדבר הזה. עדיף לפרק את החבילה מאשר שהאישה תיכנס למצב של שיגעון. צריך לדעת שעניין של עמל, אומר במשנת רבי אליעזר, עניין של עמל זה לאו דווקא עמל תורה. אדם יכול לעמול בתורה, אדם יכול לעמול בדרך ארץ. נכון שמשנת רבי אליעזר מסיים ואומר, זכה נולד לעמלה של תורה, לא זכה לעמלה של דרך ארץ. בסדר, יש כאלה שזוכים להישאר במעגל הפנימי? יש כאלה ש... שצריכים לעבוד בעמל דרך ארץ, המכנה המשותף של שניהם שהם לא בטלים. הם ניצלים מהמקום הזה של הבטלה. כשהאדם הראשון חוטא אז האדמה נענשת. במה האדמה נענשת? ולאדם אמר כי שמעת לכל אשתך ותאכל מן העץ אשר צוותיך לאמור לא תאכל ממנו, ארורה האדמה בעבורך, ועיצבון תאכלנה כל ימי חייך. אומר המלבים, שואל המלבים, למה התורה בחרה בעבורך? לכאורה איזה מילה היה יותר לומר, שייכת לומר פה? ארורה האדמה, בגלליך, בגללך. לא בעבורך, בעבורך זה כביכול בשבילך, למענך, אומר המלבים תירוץ נפלא. אדם הראשון חטא. למה חטא? כי הוא לא היה עמל. כשבן אדם לא עמל, המחשבות שלו מתחילות לשוטט לכל מיני מחוזות לא טובים, ובעקבות המחשבות האלה, בסוף באים מעשים לא טובים. ארורה אדמה בעבורך זה ארורה אדמה למענך. אתה עכשיו במקום לשבת בבית רגל על רגל, במקום לשבת בבית ולשוטט באינטרנט ולראות כל היום איזה גחמה חבר כנסת אחר אמר עכשיו על הבימה, תצא מהקונכייה הזאת ותתחיל לעבוד, תתחיל לעמול. ארורה אדמה בעבורך זה למענך הדבר הזה. זה מה שיגרום לך להינצל מן החטא. אדם בא ואומר, תשמע, אני שומר על איזונים, אני שומר על איזון, אני דואג שלא אדרדר, אני גם לא מטפס, אני מצב סטטי. אומר לך שלמה המלך, תשכח מזה, אור החיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. מסביר לך הגר"א, האדם נקרא הולך, שצריך תמיד לילך מדרגה לדרגה, ואם לא יעלה למעלה, ירד מטה-מטה, חס ושלום, כי אפשר שיעמוד בדרגה אחת. שמעתם את הגר"א? אי אפשר שיעמוד בדרגה אחת. אם אתה חושב שאתה סטטי, אתה תורם. או שאתה עולה, או שאתה יורד. אמרנו את זה כבר כמה פעמים, לא סתם ישראל נמשלו לכוכבים ולעפר. אין משהו באמצע. או שאתה עולה, או שאתה יורד. אין סטטיות. התכונה של יעקב אבינו זה מבקש השם. למה? אדם שהוא נמצא בעמדה נפשית של מבקש, מבקש, זה אדם שכל הזמן נמצא בתביעה עצמית ממנו. הוא נמצא בתביעה עצמית מעצמו, והתביעה העצמית הזו גורמת לו כל הזמן להיות במצב של מטפס, של אדם שמתעלה. תסתכלו, את... עוד פעם, מקור 11, שפתי חיים, אני מצטט לכם אותו. כאשר בני נוער שנשרו מספסל הלימודים מסתובבים באפס מעשה אינם רק בטלים מלעשות טוב אלא הם מזיקים ועושים מעשים רעים. מפני שאדם במדרגתו הרוחנית אינו נשאר במצב אחד אלא הוא נקרע מהלך. נמצא שכאשר אדם מדמה בנפשו שהוא ניצב ניצב במצב רוחני שווה כל הזמן אינו עולה כי לא עושה טוב, ואינו יורד מפני שאינו עושה רע, הוא טועה טעות מרה. מכיוון שהיצר שוכן בקרבו תמיד, ואינו מניח לו לשקוט על שמריו. ואם אינו עוסק בעשה טוב, מיד הוא עושה רע. כי בהיעדר פעילות חיובית, מתפתח וצומח הרע, בדיוק כאמור במשל שלמה על העצל, שאם אינו מעבד את שדהו, היא לא נשארת רק לה מכלום, אלא צומחים בה חרולים. נכון? לקחנו שדה, לא טיפחנו, לא עבדנו עליה, מה יקרה? השדה תעלה הסבים וכל קוץ ודדר תצמיח לך. זה בדיוק מה שיקרה. יש תופעה, תופעה שצריך לתת עליה את הדעת, תופעה שהיא מצויה. הרבה יותר בהתנחלויות מאשר בעיר עד כמה שאני זוכר ועד כמה שאני שומע ונסביר למה יש את התופעה הזאת יותר בהתנחלויות וכמה הסכנה שבדבר הזה גדולה. בעיר מאוד מאוד ברור שיש דברים אסורים, יש דברים מותרים, יש דברים מסוכנים יש דברים שאינם מסוכנים. בגלל שהמציאות היא כל כך שחור ולבן, הורים בדרך כלל יודעים איפה הילדים שלהם הולכים, יודעים מתי הם הולכים, יודעים מתי הם חוזרים. תופעת שוטטות, אני לא אומר שהיא לא קיימת בכלל, אבל היא קיימת פחות בערים. בניגוד להתנחלויות, ששם כולם חכמים, כולם צדיקים, כולם נבונים, כולם יודעים את התורה. אין פה יותר מדי לאן להסתובב. המקסימום זה הפיצה, וזה מתחיל ונגמר הסיפור. לאן יש שוטט? ילך לחווארה? ילך לעין בידן? איפה יש שוטט? אז משוטטים ביישוב. ההורים מרפים. מרפים ונותנים לילדים את הדרור של שוטטות, לא יודעים מתי הילד הולך, לא יודעים לאן הוא הולך, ובטח שלא יודעים מתי הוא חוזר. עכשיו, למה התופעה הזאת היא תופעה מאוד מסוכנת, והיא לא נכונה, והיא בסופו של דבר יוצרת, יוצרת, היא, היא גורמת לבני נוער לגדול בצורה מעוותת? למה, למה הדבר הזה מסוכן? כי אתה בעצם, מביא את הילד למצב של בטלנות. לשבת בפיצריה במשך שעות מבלי לעשות שום דבר, הדבר הזה בטלה, דברים טובים לא יצמחו מזה. רק קוצים ודרדרים יצמחו מהתופעה הזו. ולכן, הורים צריכים להיכנס הרבה יותר למקום, אתה יודע מה קורה עם הילד, אתה יודע מה הוא עושה? אתה אחראי על פתחי יציאה וכניסה של הילד. אני לא אומר לחנוק את הילד. אני לא אומר להיות בלחץ, אני לא אומר לא לאפשר. רק אומר שכהורים אנחנו צריכים הרבה יותר מודעות מה קורה איתו, איפה הוא מסתובב. זה ברור שבסופו של דבר יש גיל מסוים שיכול להיות שבו כבר לא כדאי יותר מדי להעיר אבל נראה לי שאנחנו קצת הפלגנו והתחלנו להגיד שכבר מגיל שבע אי אפשר להעיר לילד זה טעות חמורה היא גם ילד בגיל עשר וגם ילד בגיל אחת עשרה וגם ילד בגיל שתים עשרה וגם בשלוש עשרה אפשר יפה מאוד לומר לו לכאן הולכים ולכאן לא הולכים וצריך זהירות מאוד מאוד גדולה מה? <אז> מה? <אז> יש, יש הרבה מקומות לאן ללכת, יש הרבה מקומות לאן ללכת, <אז> ועם הדבר הזה צריך זהירות, <אז> כי כשמישהו משלה את עצמו שלא יכול, הוא לא יכול לעשות דברים רעים, הוא פשוט לא יודע מה קורה. כשילד נמצא במצב של בטלה, עכשיו מה זה בטלה? בטלה תמיד מצטיירת לנו כאחד שנשכב על הספה, מוריד את הנעליים, שם רגל על רגל, עוצם את העיניים, פותח את העיניים, אם הוא... הוא מסתכל על התקרה, מסתכל על התקרה, זה בטל, לא עושה כלום. עשיו לא היה רגל על רגל בבית, עשיו היה איש ציד. מישהו פעם ניסה פה את העבודה הזאת להיות איש ציד? זאת עבודה לא פשוטה. שנייה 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 זאת עבודה לא פשוטה להיות איש ציד אבל מה בעצם ההגדרה של בטלן ההגדרה של בטלה זה לעשות דברים ללא תכלית כשאדם נמצא במקום שהוא עושה דברים ללא תכלית התוצאה היא בטלן וכשאתה עושה דברים ללא תכלית התוצאה תהיה של הבטלה הזאת, שפתאום אנחנו רואים מעשנים, פתאום רואים סמים, פתאום רואים ילדים שכל היום נוסעים בקטנועים, מסתובבים ומשוטטים בכל מיני מקומות, ספק אם יש להם רישיון או אין להם רישיון. בגיל שלוש עשר, ארבע עשר, אין להם רישיון, אני יודע. אם נכנס שוטר, אני, אני גם, אני, אני מסיר את זה. ומי שחייב להזהיר את ההורים על הדבר הזה, ילד בן שלוש עשרה ארבע מסתובב. מזהירים, זה לא תמיד עוזר. לא, אבל שייכנס... צודק פנחס, שאנחנו לא צריכים להתמקד רק בילדים. נכון מאוד. צריך להתמקד בעצמנו. צריך להתמקד בעצמנו, ואדם צריך ליצור לעצמו חיים של עשייה. חיים של עשייה אשר ברא אלוקים. לעשות. ריבונו של עולם ברא אותנו כדי שנהיה בעמדה תמידית של עשייה, ובכל גיל ניתן לעשות. אז נכון, בגילאים צעירים, כשעדיין כוחנו במותנינו, העשייה כנראה תהיה עשייה יותר פיזית. בגילאים יותר מבוגרים, שהכוח בגוף הולך וקצת נחלש, העשייה תהיה יכול להיות יותר מחשבתית אבל כל אחד צריך למצוא את המקום שבו הוא נמצא במגמת עשייה כי הבטלה הזו מביאה אך ורק למקומות לא טובים ומה הסכנה הגדולה בבטלה? כשאתה נמצא בבית יש ילדים? ברוך השם יש ילדים סביבך הילדים הולכים וגובים, וגו... גובים לגובה, גובים לרוחב, כל אחד והממדים שלו. מגיעים לסבא וסבתא כעבור חודשיים מהביקור האחרון, פתאום מה סבתא אומרת לנכד? וואו, איך גבעת? אבא מסתכל, מה באמת? פתאום הוא עומד לידו, ואומר, וואלה, הוא תכף מגיע אליי. איפה היית עד עכשיו? בגלל שאתה גדל ליד הילד, אתה רואה אותו כל הזמן, אז אתה לא, הבן אדם גובה לא בבת אחת, אדם גובה לאט לאט. בגלל שזה לאט לאט, אתה לא שם לב לדבר הזה. אז סבא וסבתא כשרואים פעם בחודשיים את הילד, את הנכד, הם שמים לב לדבר הזה. כלפי מה הדברים אמורים? הבטלה, אתה לא רואה מיד את הנזק. הנזק הוא לאט לאט מאוד מאוד איטי ואז אדם מאפשר לעצמו להיות בעמדה של בטלה ופתאום הוא רואה וואו איך הגעתי עד הלום איך ירדתי לכזה מצב אם נחזור לילדים אומר רשי על הפרשה ויגדלו הנערים שימו לב רשי אני מצטט אותו כל זמן שהיו קטנים לא היו ניכרים במעשיהם ואין אדם מדקדק בהם מה טיבם. כיוון שנעשו בני 13 שנה זה פירש לבתי מדרשות וזה פירש לעבודה זרה. בואו ננסה לתרגם את הרש"י הזה בצורה ציורית. יעקב, עשיו, קמים בבוקר, נטלה ליד המיטה עם גיגית, כל אחד שלוש פעמים על היד, קמים ציצית, או שישנו איתה, או ששמו אותה מיד, מתחילים להתלבש, כמובן הציצית, כיפה גדולה שהייתה נמצאת עליהם, או צמר, או שחורה, כל אחד יחליט, סרוגה גדולה גם אפשר, והחולצה, מן הסתם בתלמודי רצו חולצה מכופתרת, אם זה היה צייני, רציאני, תלמודי חרדי אני לא יודע, או שהיה לו חולצה לבנה, או שהייתה חולצה עם צבע, מכנסיים ארוכות כמו שהולכים לתלמוד תורה, ולא מכנסיים שנראים כמעט כמו בוקסר, הולכים בצורה מסודרת. רבקה שולחת אותם בהסעה, כשהיא רואה אותה מסתכלת, וואלה, אותו, אותם, אותו דפוס התנהגות של שני הקינדרלח. עולים להסעה, חוזרים מחב התלמוד תורה, יופי טופי, הכל טוב ויפה. פתאום בגיל 13 מתחיל הבלגן. מתחיל הבלגן. עשיו יוצא להסעה בגיל 13, רואה חתול, תופס אבן, מפרק אותו. יורה, עומד, זורק אבנים. אומר לו יעקב צער בעלי חיים, מסבושק מה תבלבל לי את המוח צער בעלי חיים? התחיל לפרק חתולים, הוא לא שמע שהפרישו להם 12 מיליון מפרק חתולים התחיל בחתולים אחרי זה התחילו מריבות ובלגן ופתאום רבקה מקבלת טלפון מהמנהל אומר לו תשמעי אפשר להמשיך ככה, אני לא יודע מה קרה לילד לא יודע מה קרה לילד הילד מתנהג כמו פרא אדם נגמר הסיפור, עשיו כבר יצא לתרבות רעה. מה היה העניין שם? כשהם קטנים, אומר לך רשי, אתה לא מזהה. כשיש בטלה, אתה לא מזהה את הנזק שיבוא בהמשך. אתה לא מודע, גם אדם כלפי עצמו לא מודע לנזק שהוא עושה. אבל הנה פתאום אחרי זמן, פתאום אתה רואה את תוצאות ההרס הגדול שיצא מהדבר הזה. כמה אנחנו צריכים לתת את הדעת על הדברים האלה. אנחנו תמיד תופסים את הידיים שזה כבר מאוחר מדי. התוצאות ההרסניות כבר קיבלו את הביטוי. אנחנו צריכים לתפוס את עצמנו בשלבים מוקדמים הרבה יותר. לבנות, לבנות מוסדות לימוד שעמלים בהם. עמלים בהם, מוסדות לימוד שעסוקים בהם, עסוקים בימי הבוקר והלימודים ממשיכים. ילדים לא נמצאים במצב של שוטטות, אסור להביא למצב כזה. אתה רוצה תרשום לחוגים, יש תלמוד תורה אחר הצהריים, תייצר פעילות לילדים, פעילות חיובית, פעילות עשייה שיש בה דברים חיוביים. דברים טובים, תייצר לעצמך פעילות חיובית. לא ייתכן שאתה כל ערב תשב רגל על רגל בחוסר מעש ותחפש מה לעשות ותשב עם הפלאפון כל היום ותעלה ותרד. זאת לא המגמה של יהודי. יהודי צריך להיות במקום של עשייה ברוכה. בן סורר ומורה נידון במה? מה העונש שלו? סקילה. הגמרא אומרת, שהוא... מה נקודת הקצה שאליה יגיד בן סורר ומורה? עומד על פרשת דרכים ומה עושה? <סל> מלסתם את הבריות. בוא ניקח את הקיצונים הזה את הבריות? לרצוח אותם. מה העונש של רוצח? <סל> מה איזה מוות? <סל> ארבע מיטות בית דין, איזה? <סל> סייף. רוצח נידון בסייף. שואל ר' ברון קוטלר, למה בן סורר ומורה נידון במיטה יותר חמורה מאשר רוצח? למה נידון בסקילה ולא בסייף? הרי בסופו של דבר זאת הנקודת הקצה שאליה הוא הגיע. אומר ר' ברון קוטלר תשובה נפלאה. אומר לך ר' קוטלר, תדע לך שיש רוצח ויש רצחן. מה ההבדל ביניהם? הוא רצח. נכון, מעשה חד פעמי. נו, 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 שב בכלא 25 שנה, מגיע לך כל רגע, ובעזרת השם גם לא ינקו שליש. סתם אני אומר, אולי עשה תשובה, לא יודע. אבל הוא צריך לתת את הדין על זה. חד משמעית. אבל עדיין אנחנו לא יכולים לקרוא לו רצחן. אבל בן סורר הוא מורה במהות שלו, הוא הפך להיות מה? רצחן, מלסתם את הבריות. כשלהיות במהות רוצח או להיות רוצח זה לא אותו עונש. רוצח במהות זה מצב הרבה יותר חמור ולכן הוא נידון בסקילה ולא בסייף. עכשיו אני אקריא מדרש. מדרש רבה, פרשת במדבר, פרשת ד' שלא תגידו שאינם אין לכם דפים לפניכם, אבל אני מבטיח לכם שאני לא ממציא. לא ממציא פה שום דבר, מצטט לכם את המדרש, שימו לב ללשון שלו. מעשה באיש אחד שהיה עומד בבית הכנסת, ובנו עומד כנגדו, וכל העם עונים אחר העובר לפני התיבה הללויה, ובנו עונה דברים של תפלות. אמרו לו, ראה בנך שהוא עונה דברים של תפלות. אמר להם, ומה אעשה לו? תינוק הוא, ישחק. <שישחק, שישחק, הנה. בא המחנך התימני, ואומר, מה עושים לילד כזה? שתי סתירות, שלום על ישראל. כך נהגו בתימן, יכול להיות שאנחנו התעדנו קצת זכריה, אבל בואו נמשיך במדרש. אחרי <חש> שתשמעו את סוף המדרש, יכול להיות שתסכימו עם זכריה. אמרו לו, ראה בנך שהוא עונה דברים של תפלות. אה, קראנו את זה. למחר עשה כאותו עניין. וכל העם עונים אחר העובר לפני התיבה אמן הללויה, ובנו עונה דברים של תפלות. אמרו לו, ראה בנך שהוא עונה דברים של תפלות. אמר להם, ומה אעשה לו? תינוק הוא, ישחק. <חל> הנה, שיטה שנייה, הסתירות של חריה לא עזרו. עכשיו הוא שלב את החגורה. מעניין מה יהיה בפעם השלישית, זכריה? מקווה שאין לך אקדח בכיס. בואו נמשיך. כל אותן ימי שמונת ימי החג, זה היה בסוכות. ענה בנו דברים של תפלות, ולא אמר לו כל דבר. עכשיו תחזיקו חזק. ולא יצא אותה שנה, ולא שינתה ולא שילשה, עד שמת אותו האיש, ומתה אשתו, ומת בנו ובן בנו ויצאו וב תתווא נפשות מתוך ביתו ולא נשתייר לו אלא זוג אחד של בני אדם אחד חיגר וסומה ואחד שוטה ורשע. וואו, טרגי. כשהילד שלך עושה שטויות בתפילה תזמין טיפול נמרץ שיעמוד מחוץ לבית הכנסת זה לא נשמע טוב הסיפור הזה עכשיו אל תשאלו אותי למה המדרש תקח את זה לכזאת נקודת קצה, לא יודע. אני רק יודע לומר דבר אחד מהמדרש הזה, שכשיש תופעה שהיא לא מטופלת, בסופו של דבר יבוא ממנה הרבה מאוד סבל לא עלינו ולא על בנינו. אז מה בדיוק איך תעיר ומה תעיר ומה תעשה? אני לא יודע, כל אחד יבחר את השיטה שלו. אבל להשאיר את המצב כמו שהוא, זה לא נכון. אנחנו תמיד נכנסים פה לקערה צדדית, אני לוקח רגע את המקרה הזה של הבאת ילדים <קקק> לתפילה. צריך מאוד מאוד להיזהר. אני לא מדבר כרגע על ילד שמפריע. ילד שמפריע ברור שאין לו מקום בבית הכנסת. לא על זה אני מדבר. אני כרגע מדבר על ילד שבא, יושב על הכיסא, ומסתכל על התקרה. תבדוק אם יש לו כרגע מה לעשות בבית הכנסת. אני לא אומר לך לא להביא אותו לקבלת שבת, יש תפילה חגיגית של הישיבה, יש שם הוואי, זה מצוין. אבל כשאתה מביא ילד כי אתה רוצה שאשתך תישן, והילד עכשיו לא מדבר עוד פעם, לא עוד ילד קטן שמפריע, של לית דה פליג, שאין מקום, אתה גורם להסחת דעת. למתפללים, אני כרגע מדבר על ילד שנמצא בחוסר מעש. בטלה זה גם לקחת ילד ולשים אותו במקום שכרגע לא מתאים לו, והוא יושב שם וחווה שהתפילה זה מקום של בטלנות. גם זו נקודה בעייתית. לקחת ילד שלא מתאים לו ללמוד כל היום תורה ולרשום אותו למוסד. שכל היום לומד כי אתה רוצה להגיד שהילד שלך לומד במוסד הזה, תדע לך שאתה מאוד מאוד מסכן את הילד. כי בסופו של דבר הוא יושב בכיתה ולא ידע מה לעשות שם. המציאות הזאת תוליד אצלו דברים לא טובים. כל אדם צריך לבחון מה מתאים לילד, איפה מתאים לילד. כל אדם צריך לבחון מה מתאים לו. מה, איזה... איזה שיעורים, איזה קביעת עיתים לתורה ללכת. ללכת לדבר הזה, ללכת לדבר הזה. איזה עבודה מתאימה לו. אל תחפש עבודה שתעשה הרבה כסף ותשב רגל על רגל. תחפש עבודה שתוציא אותך אל הפועל. שתהיה במקום של עשייה. בואו נתקדם רגע. תראו ב... מה, גמרנו? אתה אומר. הזורים בדימה, ברינה יקצורו. זה תנאי. כדי שאתה תקצור ברינה, אתה חייב להזיל דמעות. עמל, בעמל מזיעים. אנחנו לא עושים בערך, אנחנו עובדים קשה. יש שאלה: למה יעקב אבינו מפרכס לצאת כשרבקה עוברת ליד בתי כנסיות ובתי מדרשות. עשו אני מבין. למה? הוא רוצה לחוות את החוויה של עבודה זרה. אבל יעקב אבינו? אומרת הגמרא, אין לך ימים טובים מאלה שאדם שרוי, איך הלשון של הגמרא, ואין לך ימים שאדם שרוי בטובה יותר מאותן הימים. ימים שהעובר נמש... שה... שהנשמה נמצאת בתוך הרחם. למה לך אם הם יותר טובים מאלו? גאון! יש שם רשקה באג בתוך הבטן. תלמיד חכם עצום. בקיא בכל התורה כולה ישר והפוך. אז מה אתה מפרקס לצאת? הרי אתה תצא, אתה לא תזכור כלום. יבוא מלאך, יסתור לך על הפה, אתה תשכח את כל התורה כולה. מה, מה אתה ממהר לצאת? <מח> אומר יעקב אבינו, אתה יודע למה אני ממהר? אינה דומה תורה שמגיעה ללא עמל לתורה שמגיעה עם עמל. כשהגר"א היה מקבל תשובות לקושיות שלו בחלום, הוא היה עושה תענית חלום כדי לשכוח את זה. למה? כדי שיגיע לתשובות בכוחות עצמו, מתוך עמל. השבוע היינו פה, ברוך השם, אצל משפחת גלברד, ישורון סיים את השס, ארבע חזרות. אתה רואה מה זה יצורים, עמלים, עמלים על התורה. כמה עמל תורה צריך? אני חוזר עוד פעם, זה לא רק בעמל תורה. אדם צריך להיות עמל. עמל, <עמל> גם כשהוא בא עובד במשהו. תעשה את זה מתוך עמל. סיגורים, זה הביא רק אחרי הבאז וקרנה. כן. למה לא מביאים את זה? רב חיים שמואלביץ היה מקשה למה לא קמים לפני אישה בהיריון? למה לא קמים בפני אישה בהיריון? למה? יש לספק תלמיד חוכם בבטן. אם זה בן, תלמיד חוכם. יש לו תלמיד חוכם שם, למה לא קמים? תלמיד חכם בלי עמל, לא תלמיד חכם. אין לנו יותר מדי כאלה במציאות, כן? כל אדם, ש... כל אדם שבסופו של דבר, במציאות שלנו, אחרי שיצא לאוויר העולם ונהיה תלמיד חכם, הוא תלמיד חכם של עמל. תלמיד חכם של זכריה, בוא נעשה את השיחה בחוץ. אין, אין סיכוי. למה לא? הוא שומע לנו, הוא שומע לנו. תראו לי, מה מרפאה, מה אתה רוצה? הכל בסדר, רק לא נעשה את השיחה באמצע השיעור, זה הכל. ויאמר יעקב, מחק היום את בכורתך לי. ויעקב נתן לעשו לחם ונזיד עדשים, ויאכל וישת, ומה התוצאה? ואיבז עשו את הבכורה. אומר לך רש"י, לפי שהעבודה בבכורות. למה הוא בז לבכורה? הוא אומר עבודה, צריך לעבוד שם לא מתאים לי. אתה לפעמים רואה אנשים מחפשים עבודה, בטלנים, עזוב זה קשה מדי, מחפשים את הקל, מחפשים עבודה מזדמנת, תעזוב אני עושה ככה וככה, אני מרוויח ככה, מה אני צריך, מה התוצאה? אין כלום, אין לו לא את זה ולא את זה. הוא לא הלך לשם כי זה יותר מדי עמל. הוא נשאר במזבצת שלו כי הוא חי באשליה שעכשיו הוא יקבל כסף. התוצאה הייתה עגומה, לא פה ולא שם. אדם רוצה להשיג דברים בחיים, הוא צריך לעמול עליהם. מה השורש של הבטלנות? השורש שלה, שאדם אין לו כוח לברר דברים לעומק. כשבא עשו אומר, הליתני נא מן האדום האדום הזה. למה, למה, אתה, לא משת... למה אתה לא אומר, הליתני נא מן המרק הדשים הזה? למה אתה אומר אדום? תגיד מה יש בתכולה שלו, של הסיר. <אז> הוא לא ידע מה יש שם. הוא ראה, הוא ראה משהו אדום, לא היה לו כוח לברר מה יש שם, זה לא עניין אותו. למה לבזבז זמן על ברורים? אמר תחוף לי מהאדום! אולי יש שם צבע אדום של טמבור? מה אתה יודע מה יש שם? שוייט אחד. אלא זה עניינו של הבטל. הרבה פעמים אין לנו כוח לרומם את המבט, להסתכל עשר צעדים קדימה. אין לנו כוח להיות בעמדה של איזה הוא חכם, הרואה את הנולד. קח דברים, תסתכל, תנתח כל מיני תופעות חברתיות, תשב רגע ותחשוב לאן הדברים האלה יכולים להוביל. אם אתה תשב ותחשוב, אתה תוכל לצייר לך בדמיון, לא דמיון מופרך, תלך, תסתכל במקומות, מה קרה כשהייתה תופעה כזו. תסתכל על התוצאות, ואל תגיד לי זה לא יקרה, תגיד לי זה יקרה. אם אני לא אטפל, לי זה יקרה. כשאנחנו נהיה בעמדה של באמת לברר מה זה האדום הזה, אז אנחנו נצא מהמקום העשווי וניכנס למקום של יעקב אבינו. יעקב אבינו אשתם יושב אוהלים, הוא בוחן כל צעד. הוא רואה מה ההשלכות שלו. ומתוך הדבר הזה יעקב אבינו מתקדם צעד אחר צעד. הוא מבקש השם. כל הזמן הוא נמצא בעמדה של מבקש, מבקש. כל הזמן יש לו את הרצון הזה להתקדם עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד. אנחנו רואים את יעקב אבינו במאבק עם המלאך. וישאל יעקב, ויאמר, הגיד הנה שמך, ויאמר למה זה תשאל לשמי ויברך, ויברך אותו שם אומר רב חיים שמואלביץ והנה במקום אחר הארכנו לבאר שעניינו של שם הוא להורות על מהותו ואיכותו של הנקרא בשם זה שם זה מהות זה מהות וזהו השבח הגדול שנשתבח בו אדם הראשון שהוא ידע לקרוא שמות לבעלי החיים, וזוהי כוונת השאלה, הגיד ענה שמך, תגיד לי מה המהות שלך, מה העניין שלך, שאני אבין מול מה אני מתמודד, כי רצה יעקב אבינו לדעת את מהותו וכוחותיו של המלאך, ותשובתו של המלאך, שכל כוחו ומהותו, הוא למה זה תשאל לשמי? שרו של עשו, אין לי מהות, המהות לא מעניינת אותי, לא מעניינת הסבתא שלי מהמהות, זה שרו של עשו, זה בדיוק ההבדל המהותי שיש בין יעקב לעשו, שיעקב אבינו מרים את המבט, מסתכל מההשלכות של דברים, בוחן את הדברים, לא מפחד לעמול עליהם, כשיבוא יעקב אבינו הגדיר לו אני צריך להתחתן עם רחל הוא לא נשבר ויהי בעיניו כימים אחדים אז הוא עבד שבע שנים בלאה ועכשיו יעבוד עוד שבע שנים ברחל עד שהוא ישיג את המטרה והוא עבד קשה ומהדבר הזה אנחנו צריכים ללמוד להיות אנשים עמלים כל אחד בתחום שלו אבל להיות אנשים של עשייה חיובית, עשייה טובה, עשייה ברוכה, שמרוממים את המבט, שחושבים מה יצא מהעשייה שלהם. בעזרת השם, שנזכה לדבוק בדרכם של אבותינו הקדושים, ללכת בדרכו של יעקב אבינו, ולא חס ושלום, בדרכו של עשו הרשע. שבת שלום.